בסדר. בבקשה. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קודשנו ומצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן! אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים ואבותינו ויני להם בזמן הזה. אמן! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! נרות הללו שאנו מדליקים. רבותיי, שנוכל גם כן להדיק בבית שלנו. אמין!